יש לי וידוי קטן. רוב הבעיות של חברות השיווק שהן מתעסקות רק בשיווק. קוראים לי עינת, ואני הבעלים של חברת ספארקיז, חברה שרואה את התמונה קצת בצורה אחרת, ומתעסקת גם בפרטים הכי קטנים. יצירתיות, גילוי הזדמנויות, חיבורים עסקיים, וכל מה שיעזור לעסק שלכם להגיע למקסימום שלו. אז אם אתם מחפשים חברת שיווק רגילה, כנראה שאנחנו לא בשבילכם. בואו איתי לראות את הלקוחות שלנו. היי, אני אור, אני אחד השותפים בריסט. אצלנו את עינת שעשתה בשבילנו ממש הכל. היא לקחה אותנו כפרויקט, לדחוף אותנו קדימה ולהביא אותנו ללקוחות ולייצר לנו עבודה וקמפיינים. אחרי שעברתי כמה וכמה חברות בתחום הקידום ברשתות, אני יכול להגיד שמעולם לא נתקלתי בכזו רמה של מקצועיות ומחויבות. קודם כל היחס האישי, החם, המענה המהיר והזמין בכל שעה. הסושיאל, את הצילומים, את הקריאייטיב, ואנחנו מבסוטים במקסימום. אני מאוד מאוד מרוצה מהתוצאות, אני מאוד מאוד מרוצה מהטראפיק שאני רואה במרפאה וכמות הלידים שהולכת ועולה. והחיבור האותנטי לעסק. תמיד זמינה, תמיד קשובה, תמיד אכפת לה מאיתנו, היא תמיד חושבת עלינו. מעריכים מאוד, אוהבים מאוד, וממליצים. מאוד מאוד ממליץ, באמת בחום רב.